לפעמים רהיט יכול לעצור לנו את הנשימה כאילו יצא מהתערוכה, לפעמים בבית מעוצב אנחנו מרגישים כמו במוזיאון לאומנות. היום גלרת לעיצוב מציגות אומנות, ומוזיאונים לאומנות מציגים מעצבים. אז מה ההבדל בין עיצוב ואומנות ומתי זה פשוט אותו דבר? על כל זה פלוס עוד הרבה דברים יפים, לעיצוב פלוס מיד. שלום וברוכים הבאים לעיצוב פלוס, התוכנית שמנסה לברר מה בין עיצוב לדרך חיים. והיום על הקו הדק שמפריד בין עיצוב לאומנות, נמצא איתי עמיקם לוי, מעצב, אספן ושחקן. יקירי, שלום לך. שלום גם לך, מה שלומך? אני מצוין. יופי. קצת מפוחדת. למה? הנכון לומר שאנחנו קצת מפחדים מאומנות. מזה את מפוחדת. מהשאלה בעיקר. נכון, תשמעי יקירתי, אני רוצה להגיד לך משהו. באופן כללי, אנחנו מפחדים מכל מה שאנחנו לא מבינים. באופן כללי, אנחנו רואים משהו שאנחנו לא מבינים אותו, לא קוראים אותו, אנחנו מפחדים ממנו, ועוד יש גם מישהו מהצד שמוכן לשלם על זה כסף, בכלל אנחנו חושבים שהוא טמבל. אבל, יש לך עוד שאלה? כן, אם יש דבר כזה, אומנות גבוהה ונמוכה. אומנות גבוהה ונמוכה? אפשר להגדיר את זה בכלל ככה? לא מעניין. יש אומנות שנמצאת במוזיאונים, שרגילים לקרוא לה אומנות גבוהה, אני לא מבין מה זה אומנות גבוהה. לא, גם אני לא. אומנות זה אומנות, זה דבר שנובע מתוך רגש, ואו שזה מרגש אותי, או שזה לא מרגש אותי. אבל! כן. אני יושב כאן, ואני מסתכל כאן מסביב, ואני רואה את הספרייה הזאת כאן. כן. שהיא בעצם אומנות, כמו שאת רואה אותה, שעשה אותה יהושע קסטיאל בעצמו, בהשראה מביקור שהיה לו בגדנסק, בפולין, שהלך לגדנס לעיר המספנות וכל הדבר הזה, וראה את כל הברזל, את הבסיסי הזה שהם משתמשים בו, ביקש מהם לקנות כמה ברזלים שהיו צבועים עם כל מיני גרפיטי רשימות שלהם, הביא את זה לפה, ובמו ידיו שייף שפשף ועשה פה את הדבר הזה, שבעצם תסתכלי איזה יופי הוא לקח חומר טבעי, הפך אותו למין ספרייה כזאת, או לא ספרייה, אבל אם תסתכלי על זה, תראי שיש מלחמה קצת קטנה בין החומרים. ברזל שהוא בסיסי, טבעי, יושב עליו פתאום איזה קד כזה, ללה כזאת, צבעונית, יפה, ומקדש, הברזל הזה נותן לו מקום לקדש את עצמו. תודה שבאת. זהו. רגע, ואם אני באה אליך הביתה? אם את באה אליי מה הביתה, אני חייבת לדעת את מקבלת כוס קפה. ואת מקבלת גם עוגית חמודה קטנה. ועל הקירות מה אני אראה. יפה, ועוד ששאל. ועל הקירות את רואה המון בובות. אוסף כן, שלי. כן, יש לך אוסף של בובות? כן, הרי איזה? אמרת שאני אספן, אז אני אספן של בובות עתיקות, ובובות עכשוויות, ובובות וינטג'יות, וכו' וכו' וכו'. ויש לי שתי בובות נדירות של חברה בשם שטייף, של שני קיפודים, קיפוד וקיפודה חמודים נורא, שהם נדירים מאוד, ואפשר היה לשים אותם במוזיאון, אבל אני שמתי את ידי עליהם ורכשתי אותם במחירה פומבית בברלין. והנה הם שלך. והנה הם שלי. בברלין? ואת מוזמנת שווה. אליי הביתה, יש לי גם גינה, ותוכלי לשבת אצלי בגינה. אני באה לראות האוספים. יפה. אכן קפה ואוגיה. ואוגית. יאללה, אוגית. ביי, מתוקה שלי. תודה רבה. ביי. אם לכם יש פריט עיצובי בבית שאתם אוהבים במיוחד, או פינה שאתם מרגישים בה הכי בבית, או הכי מייצגת אתכם, למה שלא תראו לכולנו? העלו תמונה לעמוד הפייסבוק, ואולי תוכלו לזכות בפרס מתנת. תותחני, יבוא ושיווק מוצרי יוקרה למטבח ולאמבט. שרון בן צבי, סמנכ"לית שיווק ומכירות, שלום לך. היום אנחנו מדברות על פרויקטים מיוחדים שהפכו לסמלים עיצוביים ואומנותיים. זה מתקשר גם עם חברות בנייה. היום בונים ברוח של עיצוב ואומנות גם? אני חושבת שמאז ומעולם בנו ברוח של עיצוב ואומנות. אני חושבת שזה חלק מבנייה, חלק מתרבות הבנייה, חלק מהתפתחות. עולם הבנייה חייב להיות. היו שכונות שראיתי בהם טיפה היעדר של עיצוב האומנות. את צודקת, אבל כנראה שכשנבנו, זו הייתה האומנות, זה היה הקו העיצובי של אותה עת, וזה היופי. הזמנים השתנו. רואים, הזמנים השתנו, וכל עשור יש לו את העיצוב האומנותי שלו. אם אנחנו נלך אחורה בזמן, אז באמת בנייני הרכבת בזמנו, שהיום נראים לנו מאוד מאוד מיושנים, כנראה שזה היה הקו העיצובי של אותה עת. בוא נדבר על בניינים מיוחדים כאלה שנבנו בסביבות תל אביב,
תל אביב והסביבה. אוקיי. אנחנו יכולים לראות לדוגמה את הבניין המשוגע ברחוב הירקון. אנחנו הולכים ככה 30 שנה אחורה לפחות. באמת? הוא כזה ותיק כבר? כן. אפילו גנדי לא ידעת כמה. ומה מיוחד בו? זה כמובן כל החיפויים האלה שהם... הפרועה, בוודאי, כל החיפויים. רוח העיצוב עדיין נושבת בו. נכון, והוא עדיין... אקטואלי. הוא תמיד יהיה אקטואלי, כי זה באמת עיצוב מאוד אחר. נכון. מה נוכל לראות עוד? נוכל לראות עוד את המדיטק בחולון, שגם הוא, יש פה אלמנטים אומנותיים מאוד מאוד יפים, מרהיבים, גם מבחוץ וגם מבפנים. יש לנו כאן תמונה מבחוץ, את רואה את הביצה שמרתקת, את רואה אנשים, זו סתם תמונה אקראית, אבל אנשים עומדים ומסתכלים... כן, אי אפשר שלא להתערב, ישנה לדעתי עוד תמונה של המדיטק בחולון, אם נעביר, הנה, גם צבעוני ויפה ועכשווי משהו. אז באמת ראינו את שני המבנים האלה מבחוץ, שהם מאוד מעניינים, מאוד מעוצבים. אפשר גם לקחת את זה פנימה כמובן, נכון? כן, אם ניקח לדוגמה את מלון שדות, שיושב באזור הכניסה של בין צריפין לבין אסף הרופא, משמש את בית החולים, משמש את הבסיס של צריפין, הוא גם משמש את רשות שדות התעופה, זה מלון שהוא הכי קרוב לתל אביב. כן. וזה מלון שבעצם מה שעשו שם, הכניסו את השדות החקלאים שנמצאים מסביב, עוטף את האזורים האלה, הכניסו את העיצוב פנימה. כן, הלכו וצילמו את כל השדות שמסביב, ובכל החדרים שם, על גבי הקירות, עטפו אותם בתמונות מאוד מאוד יפות של שדות. וזו הייתה השראה לכל... זו הייתה השראה, כן, הייתה השראה גם בחדר האוכל, יש שם... שולחן עץ ככה כבד מאוד יפה. כל הצבעים הם צבעים ירקרקים שכאלה, השטיחים שם הם בצבעי חום אדמה, פזורים שם כל מיני במבוקים יפים. כך שהכניסו את הקונספט היה שדות, ואת כל האווירה הכניסו פנימה, את כל האומנות של השדות הכניסו פנימה לתוך המלון. האמת שמסקרן אותי ללכת לראות, אולי עוד מעט שנסיים. שרון, תודה רבה. בשמחה רבה. ואם העיצוב הופך לאמנות, ודאי שגם אמנות היא חלק בלתי נפרד מהעיצוב הבית, אז איך בוחרים אמנות לבית? איך תולים אותה וכמה כדאי להשקיע בזה בכלל? על כל אלה בשיחת הסלון של העיתונאית, עודית לורן בלקין. היי אורלי. היי עודית. שוב פה איתנו. שמחים לארח אותך כמו תמיד. היום אנחנו מדברים על הקשר שבין עיצוב ואמנות, ורציתי באמת לשאול אותך בבתים שאת מבקרת בהם, התקציבים שהיום אנחנו עובדים, המשפחות עובדות עם תקציבים מסוימים ומאוד ככה מנסים לשמור, מה לזה ולאמנות? איפה מגיע בכלל המקום של אמנות בתוך כל זה? איפה האמנות בכלל בסדרי העדיפויות? האם יש לה מקום? הרי לא מדובר במשהו פרקטי, זה לא משהו שימושי, זה לא משהו שאנחנו חייבים אותו ביום יום. אבל בכל זאת, בכל בית שאת נכנסת, אפילו הכי פשוט, את רואה משהו. בוא נגיד הלוואי שזה היה ככה, כי אומנות טובה בבית זה כמו ספר טוב ליד המיטה. ואני מצוטטת חברה, אבל זה היה מאוד מדויק מה שהיא אמרה. כשאתה מסתכל על איזושהי יצירה של אומנות שנמצאת אצלך בקיר, ולא משנה בכלל אם אתה מבין אומנות או לא מבין אומנות, ודרך אגב גם אם זה לא אצלך בקיר או סתם באולם רהיטים כזה או אחר שהיום הרבה מהם מציגים אומנות, או בגלריות שאתה מסתובב, או יש הרבה מאוד פסטיבלים בישראל, כמו צבע טרי ואחרים. יש משהו שפתאום תופס אותך ועושה לך טוב, ובא לך ככה להתחבר אליו, אל היצירה הזאת. אז באמת נשאלת השאלה, האם אתה באמת צריך להבין באומנות כדי שיהיה לך אותה בבית, או שאתה יכול להחליט שבשבילי זה אומנות? אני חושבת שאנחנו חייבים להשתחרר לגמרי מכל ה... הסטנדרט הזה של להבין אומנות, אלא פשוט ליהנות מאומנות, לצרוך אומנות מהמקום הכיפי של זה. את יודעת, זה יכול להיות, אני לא אהיה בנאלית ויגיד ציורי ילדים שהגדלנו לפוסטר בחדר שלהם, אבל זה גם עושה. וזה יכול להיות ציור כמו שאבא שלי, שהוא צייר מדהים מבית, אבל זה לא המקצוע שלו.
אז אצלי בבית, הציורים, זה ציורים של אבא. כי אצלך זה עובד על הבטן. כי זה עובד על הבטן, כי זה הציורים שגדלתי איתם, ועכשיו הילדים שלי גדלים איתם. אבל בכל זאת יש איזה שינויים. בבתים של פעם היינו רגילים לראות איזושהי רפליקה של אמן מוכר, או את הילד הבוכה שהיה בהמון בתים, או איזה טיל שהביאו מאיזשהו, עם קוצים כאלה ואחרים. היום בכל זאת כל אחד כן או לוקח את זה למקום אישי משלו. זאת אומרת שכל דבר הולך בעצם. יש גם את כל הנושא של אומנות מוזמנת לכאורה. נכון. שמזמינים את הציור שיתאים לקורסה. מה את חושבת על זה, אורלי? אני לא צינית. מה שנקרא ציורי אווירה. אגב, אז אני לא צינית כלפי אף תופעה טבעית שקורית בבתים אמיתיים אותנטיים. אם זה עושה טוב, זה ענה לצורך של אומנות. אבל מה זה בעצם? זה אומנות. זאת אומנות בקריטריונים של בעל הבית, שהוא רצה לחבר משהו כתום לספה הדמדמה שלו. לא ידעת, זה עושה אותו. אז הנה, הבאת לנו פה היום משהו. הבאתי. שהוא כביכול על פניו נראה מין יצור כלאיים כזה, כי הקערה לא מושלמת, וזה ספק מגש, ספק יצירה. אז זהו, זה באמת אומנות, היום היא ככה משיקה מאוד לעיצוב אומנותי. זה מגש ששם ידי הקרמיקאי להגיש כל דבר שאנחנו רוצים. ומאידך הוא יכול להיות רק הוא. זה גם במחיר סביר, זה ממש במתנה משודרגת. זה יושב בפני עצמו בבית, זאת נגיעת אומנות, זה משהו שהוא אבסטרקט. לרגע לא ברור שהוא פרקטי, הרי מה ההבדל בין עיצוב לאומנות? עיצוב זה פרקטי. עם אומנות זה מדבר אלינו רק לתוך הרגש. אז עם התחושה הזאת אנחנו נסיים הפעם. תודה, אורלי. ניסי ממון, שלום לך. שלום וברכה. מאלף אלף מרות, אתם חלוצי ההדפסה על גבי זכוכית. מה זה אומר? זה אומר שאם פעם היו משתמשים בכל מיני הדבקות או צריבות או דברים דומים, אנחנו הבאנו לפה לארץ מכונה שמדפיסה ישירות על גבי זכוכית באיכות מאוד מאוד גבוהה, כמו שאנחנו רואים פה בדוגמה. כדוגמתו של הפלפל. שאפשר להדפיס כל דבר. הנה, כל זה תמונה. מדליק. וזו זכוכית, כן? מה שאני מחזיקה כאן? זאת זכוכית. החל מ... דברים... פלפל חריף. פלפל חריף, שיכול להיות חיפוי למטבח, או תמונות עם צורות גיאומטריות, או אפילו תמונות של הקרובים לך, שאת יכולה לעשות מזה תמונה, למשל. מה הדבר הכי מטורף שביקשו ממך להדפיס? כמו זה, למשל. איזה גדול, אני לא מאמינה. אוי, כן, זה אני. דברים מטורפים שעשינו, הם זוג חתם וקלה, שכל אחד, התפסנו לכל אחת זכוכית בגודל טבעי, והם הדביקו את זה על ארון. מה אנחנו רואים, ניסים? בוא ספר לי. אלו ההדפסות, נכון? אלה ההדפסות, כן. אלה ההדפסות שעשינו בפינת ישיבה של מישהו שביקש... זה ממש יצירת אמנות. במטבח, כן. עכשיו, זה במטבח. הדבר הטוב היום בזכוכית, שהיא מחליפה את הקרמיקה במטבח, שהיא א', נוחה מאוד לעבודה, לנקות אותה, אין את הרווחים בין ה... זה שיר אהבה שהודפס על גבי מראה. איזה רעיון מקסים. זה מחליף היום את הקרמיקה, אם זה בחיפויים במטבח, כמו שאנחנו רואים פה, או אם זה בחיפויים באמבטיות, בתוך האמבטיות במקום כל הקרמיקה. אפשר גם להדפיס על מראה? מדפיסים על מראה, כן, ראית עכשיו. בעצם השיר הזה שיר, היה... שיר, אפשר להדפיס אותו על מראה, כן. איזה אפשר... מדליק. ואיפה כן. הכי פרקטי לשים את זה? יש מקום כזה? היום, פשוט... זה כבר נכנס בצורה כזאת ששמים את זה החל מסתם קירות, מחפים קירות ליופי, או במטבח, במקום קרמיקה, עם צורות, עם דוגמאות, עם פלפלים. זה יכול להיות גם עבודת אמנות בסלון, עם תאורה להיות... מאחור. בוודאי, מטבחים עושים היום עם דלתות מזכוכית. תמונות אווירה, וזה תופס תאוצה. תודה, תודה על זה, ממש. ניסים, תודה רבה. תודה שבאת. אם אתם גאים בעיצוב הבית שלכם או בעיצוב של חדר אחד במיוחד, אתם מוזמנים לעלות לעמוד הפייסבוק שלנו תמונה ולהשוויץ בפני כולנו. גם כיף וגם יכול לזכות אתכם בפרס מתנת. ארונות ריביירה, מעצבים פתרון לכל ארון. שלום לך, חגית פלג רותם.
היא כתבת האומנות והעיצוב של גלובס. עד לפני מספר שנים אוספי האומנות היו חבויים במחסנים, בכספות, ולפתע נחשפים אט-אט לקהל. נכון. למה? לא בדיוק נחשפים אט-אט. יש מקומות שבהם אוסף האומנות הוא חלק מהחלל ומהמקום כולו. אם זה בבית של אספן, שתמיד יהיו נציגים מהאוסף, נגיד כמה תמונות שהוא הכי אוהב או שהם הכי אוהבים, שהם חיים איתם ביום יום. אם זה במשרדים או בחללים ציבוריים שבהם אוסף מקבל חיים נוספים. כי אומנות היא כמו, נאמר, עץ נופל ביער. אומנות בלי צופים היא כמו עץ נופל ביער. זה ללא ספק. זה, יש לזה ערך נוסף כשזה נחשף לאנשים ומרגש אותם, נותן להם הזדמנות. נכון, אז לראות. היום אנחנו באמת רואים אוספים של אמנות שיוצאים מבנקים וחלה במשרדים כאלה ואחרים. אנחנו ממש רואים את זה, כאילו זה הרבה יותר בחוץ. הפך להיות משהו שאפשר לקרוא לזה נכס. אגב, יש גם ניהול נכסים, יש אוספים תאגידיים שהם ממש נכס. למשל, באוסף האמנות של בנק דיסקונט, מדובר באוסף שהחל דרכו בשנות ה-70 באספנות פרטית של בעלי הבנק, ועם הזמן הבנק נמכר והפך לעבר לידיים ציבוריות, לקבוצה אחרת של בעלים, והאוסף מוצג במגדל ההנהלה של בנק דיסקונט, בצורה, יש לה אוסף עוצרת מנהלת, יש לה אוסף חשיבה עוצרותית מאחורה וועדת רכישות שמחליטה מה חסר באוסף, כדי שהוא יהיה אוסף ייצוגי של אומנות ישראלית, רק אומנות ישראלית אגב, ובין היתר בגלל שזה בנק, הבעלות היא כביכול מאוד אחראית, לעולם לא תראי שם תמונה שיש לה פרשנויות פוגעניות נגיד, בוודאי, זה חייב להיות ניטרלי לחלוטין, שממש לא כמו במשרד יחסי הציבור של רני רהב. אני חושבת שלכל אספן יש אג'נדה משלו, לפעמים היא יותר גלויה, לפעמים היא יותר חבויה. רני והילה רהב אוספים אומנות גם מתוך איזושהי אידיאולוגיה של תמיכה באומנים. תרומה לגמרי. וגם מתוך תיאבון בריא לאסתטיקה, לטעם, כל דבר שמדליק אותם, מבחינתם וולקאם. המשרד מאוד מאוד גדוש, אני לא יודעת כמה אפשר לראות מתוך הדוגמאות שיש לנו, החומרים שרואים במשרד, וסליחה רגע, אני לא יודעת מה, איזה חלק מהאוסף נחשף כאן, אני מדברת על החלקים שבמשרד, יש גם חלקים בביתם הפרטי. נכון. האוסף הוא בפירוש, אפשר לומר מכל וכל, גם הוא אומנות ישראלית, אני לא יודעת על חלקים שהם לא ישראלים, הם מאוד מאוד אוהבים להציג את האומנים, לקדם את האומנים, לקחת את האומנות, נאמר להכיר אותה לאנשים שלא חשבו קודם לקנות אומנות, וזה סוג של שליחות שלהם. לעומת זאת, אוספים, יש, אנחנו מדברים על אוסף של דורון סבג, שהאוסף עצמו מוצג רק במקומות פרטיים, אבל דורון סבג הוא גם בעלים של מלון ארט פלוס, והמלון מנוהל על ידי רשת אטלס מלונות, יחד הם החליטו לעשות אותו מלון אומנות. ארט פלוס הוקם לפני כ-4-5 שנים. הנה, זה מה שאנחנו רואים ברקע. והאוסף, שמנוהל גם הוא על ידי דורון ואוצרות שעובדות איתו, האוסף פנה לאומנים ישראלים שבאו ובעצם יצרו מרחבים. במקרה הזה כל אומן עשה קומה, יש שם עבודות של אולף קונמן, של מאיה אתון, של הילד קרמי ושל טלי בן בסט. כל אומן עשה קומה שבעצם הופכת ליצירה אחת גדולה שבה הם מתבטאים, ובנוסף בחלל הציבורי של המלון, בלובי יש עבודות מתוך אוסף האומנות, שחלקן מתחלפות, חלקן מגיעות. כמה כיף שיש מקומות כאלה שחוסמים בפנינו, אומנות מדהימה, ישראלית, טובה וצעירה. תודה לך, יקירה, שהגעת אלינו, חגית. תודה. לצידי נמצאת יעל קליין, מנהלת תוכן וקשרי חוץ ביריד האומנותי השנתי, צבע טרי. שלום, איך קרה? שלום, מה נשמע? מצוין, בואי נדבר על צבע טרי. כן, צבע טרי זה יריד האומנות, היריד הישראלי לאומנות עכשווית. מתקיים השנה, זו השנה השישית. שישית. שישית, כן. שמציגות בו גלריות המובילות בישראל, לצד עשרות אמנים עצמאים. זה מקום שקיבל היענות מאוד גדולה מצד הקהל, נכון? נכון. ממש הצביע ברגליים, הגיעו ממש, המון מבקרים. אנחנו ממש שמחים לספר ולהגיד שמדי שנה מגיעים 30,000 מבקרים. המון. כן, מגיעים כל שנה ליריד, במהלך חמשת ימי היריד, שזה תמיד משמח וכיף לראות את זה.
אנחנו מאמינים שזה קורה בגלל שבאמת זה נותן איזושהי הזדמנות למבקר בביקור אחד להיחשף לשפע מאוד מאוד גדול של אומנות ישראלית עכשווית, מאות עבודות ומאות אמנים, אמנים מבוססים ומוכרים שנמצאים בתצוגות של הגלריות המובילות, לצד החממה שזה פיתוח ייחודי של היריד. איך זה מתבצע תהליך הבחירה? אז קודם כל, הגלריות שהן הגלריות החשובות והמבוססות בארץ, יש להן אוטונומיה מוחלטת בבחירת האמנים. וכך ניתן לראות בירידים השונים שהיו תערוכות של מיכל נאמן, יאיר גרבוז וסיגלית לנדאו, לדוגמה. אבל המתחם הייחודי שהיריד עצמו פיתח, זה בעצם... האמנים מתחילים צעירים. זה, נכון, זה חממת האמנים העצמאים, שזה איזשהו תהליך שמתרחש במהלך כשנה, שאנחנו מוצאים קול קורא לכל אמן צעיר שלא מיוצג על ידי גלריה ויכול להגיש את מועמדותו. והוא נבחר... כמה הגישו? ומתוכם כמה נבחרו? 1,000 מועמדים מגישים מדי שנה. וואו, וכמה נבחרים? בערך 50, על ידי ועדת בחירה מקצועית שמתחלפת גם כל שנה, בערך 12 שופטים מארץ ומחול, והם בוחרים את זה מתוך תיקי עבודות בעילום שם. מדהים. אז הנה, אנחנו בוחרים עבורנו אותם בפינצטה. אילו פעילויות מיוחדות יש ביריד? שעושות את זה יותר נגיש לקהל הרחב? אז אחד הפרויקטים שהקהל... שהקהל תמיד מאוד אוהב וזוכה לתעודה גדולה, ולכן הוא גם נמצא במהדורתו השישית, זה באמת פרויקט הגלויה הסודית. זה פרויקט שאנחנו פונים למאות אמנים, מעצבים וסטודנטים לאומנות, ליצור יצירה מקורית על פורמט של גלויה. אותם אנחנו מוכרים בעילום שם, ורק לאחר הקנייה הם יכולים לגלות עם... רכשו יצירה של אמן מפורסם, או מישהו בעל פוטנציאל ובתחילה דרכו. מקסים. מעניין מה התשובות תהיינה, את יודעת. מה הרוב יקנה? תמיד נשאר מהמבוססים והמוכרים, תמיד נשארים בסוף על הקיר, אני חייבת להודות. השנה גם לראשונה מתקיים יריד עיצוב ומקביל לצבע טרי, נכון? נכון. ובאותו מקום. ובאותו מקום זה יהיה חלל נפרד עם חצר משותפת, עיצוב טרי, נקרא יריד החדש. למעשה צוות היריד זיהה לאחר ההצלחה באמת והשינוי המשמעותי שקרה בשדה האמנות, ומעבר כמובן לחשיפה הגדולה שאמנים זוכים לה והאפשרות להיחשף גם מבחינת קהל רחב וגם מבחינת הקהל המקצועי, יש עכשיו מזהים בעצם את אותם הצרכים לעיצוב. ולכן אנחנו מרימים במקביל את יריד העיצוב, שהוא יהיה בנוי גם עבור מעצבים חדשים בתחילת דרכם המקצועית. וגם מהוותיקים. מהוותיקים והמבוססים והאהובים על כולם. נשמע מצוין, חייבים לבקר, שתדעו, חשוב לציין, היריד מתקיים בתאריכים 21 עד 25 במאי, במרכז הלוגיסטי החדש של תל אביב, בתל גיבורים. תודה לכל האורחים שהיו כאן היום, תודה שאתם הצטרפתם אלינו. כל הפרטים, התמונות והלינקים של התוכנית מחכים לכם בעמוד הפייסבוק שלנו. תיכנסו, אל תתביישו, גם בשבוע הבא אנחנו נחזור עם עיצוב פלוס, בינתיים נתראות. מקסים, איזה יופי, איזו הצלחה כמו צבע טרי, ועכשיו עיצוב טרי. וכמה מיוצגים יש לנו, כמה...